עשיתי את הכל פה. אני רוצה לדעת איך לעשות את המידות בצד. בוא נתחיל דבר. בוא נתחיל ממידות, סבבה? כן. יאללה. פעם שעברה הייתי במחשב אחר, לצערי, האוטוקאד לא היה נראה ככה, אצלך הוא נראה ככה פחות או יותר, נכון? יופי, ככה אני גם אוהב, ככה אני רגיל. אז אני הולך פה לשכבות, בדרך כלל זה סתם, זה משהו כזה מוסכם, זה לא חובה, אבל בדרך כלל צהוב עושים למידות, אז אני מגדיר את השכבה הצהובה הזאת dimensions, אתה רגע בטח נתת את זה לריות, נראה? כן. הבנתי. אז בואו נעשה לו איזשהו שכפול נגיד, זה אחד חדש, זה יהיה ריות, זה furniture באנגלית, זה יהיה לנו מידות, dimensions. המשהו שאני ממליץ שאתה צריך לבדוק, זה לפי ההגדרה בקורס, מה אמרו לך לעשות, יש גם הובעים של קווים, זה קריטי. תבדוק, לא יודע, אם אמרו לכם, אם לא אמרו לכם, סבבה, בעיות שלהם, כאילו, אתה לא אמור לנחש. אבל אם אמרו לך, תגדיר כל סוג של קו לפי המידות, לפי ההובעים שאמרו. הצבעים זה פחות רלוונטי, זה יותר רלוונטי אלינו, לנוחות עבודה, להבדיל בין כל מיני מידות ודברים כאלה. עכשיו, מידות, תראה איזה יופי, יש טריק מאוד יפה. אני לוקח את הפקודה הזאת, עכשיו רואה, משום מה זה לא מתמגנט לי, אז דיברנו על זה אז אני עושה כזה דבר, מתמגנט לי לקו הקרוב ביותר, יפה. עכשיו זה יצא משהו ענק, משהו הזוי, בוא נתקן את זה שנייה. זה גם הם אמורים להגדיר לך בקורס מה המידות שהם רוצים. בכל מקרה אני רואה שיש לך פה כמה סוגים, אולי אחד מהם יתאים לנו. לדעתי הם לא מתאימים בגלל הקנה מידה שהגדרת פה, בוא ננסה רגע לסדר. נראה אם זה משנה לנו משהו. ואם לא נגדיר משלנו, הנה מה זה היה פה משהו סבבה. איפה היה איזה אחד? זה די סביר. למה אבל זה משתנה? בכל מקרה אפשר לעשות את זה גם ידני, אז מקסימום נעשה את זה אנחנו. זה נראה הכי סביר, אבל כאילו ברגע שאנחנו משנים, בואו נעשה 1:100, סבבה. בואו אני אגדיר לנו אז מידה, בעצם אפשר להגדיר, נגיד נעשה לנו, עקרונית זה אמור לעבוד, למה הוא לא עובד? בואו נראה את הדין TL הזה, כי זה נראה שהגדרת לעצמך מראש, חבל שנעשה מחדש עבודה כפולה וזה, אבל זה לא טוב. בכל מקרה, עקרונית בקורס הם אמורים להסביר לך בדיוק כאילו מה התנאים שהם מבקשים, ככלל עושים משהו כזה, הטקסט אמור להיות בגודל 25, אבל איך, עכשיו זה יגדל. זה 1/100, זה 1/10, נראה לי. אז בואו נראה רגע. את הטקסט שנייה אני מחפש. לא יודע למה הוא לא משנה לי את זה, כנראה כי זה אנוטייטיב, אז בואו נעשה סוג כזה. יש פשוט סוגים של זה, ניקח אותו, או נגיד אותו ונעשה לו, הנה נגיד זה נראה סבבה, אני לא יודע למה הוא לא נראה סבבה, בואו נבדוק אותו. נגיד נשנה אותו למה שאנחנו רוצים. זה יפה, הטקסט טייט מאוד קטן, בואו נעשה 2.4 נגיד, אם צריך נגדיל. כל האלה גם צריך בערך 2, כל מיני כאלה, בואו נראה מה זה אומר לנו. אז נגדיר אותו מהסוג הזה, משום מה זה. בואו אני אעשה אולי פתרון אחר, יותר פשוט וזהו. יש לי פה כל מיני, שאני אקח איזה קובץ ונזרום על זה. כי פה לדעתי יש פה מידות, רק שיהיה לי את הגודל, הנה איזשהו סוג. אני מבין מה עשיתי? פשוט העתקתי את המידה מקובץ אחר, וזה מידה שנוכל לעבוד איתה עכשיו. כן, ואני רוצה לשאול אותך על הכתבות
הכתב כן. פה, שזה בעברית, עושה ונהפך סימני שאלה? איך הופכים את זה לעברית? כאילו רגע, שזה, נגיד אתה רוצה לצורך הדוגמה טקסט פה מטבח, כן, סבבה. בדרך כלל עושים 2-4, ואז הוא שואל אותך כמה לסובב, אני אומר לו 0. או נרשום בעברית, עשיתי Alt Shift. כשאתה עושה Alt Shift זה משנה בין השפות. חשוב מאוד לוודא, אין באל תילחץ מהגודל, אנחנו נתקן את זה שיתאים לנו. עכשיו, אתה שואל בעצם על העניין של הסימני שאלה בטח. כן, יפה. יש כמה אופציות, אחד הדברים זה נקרא פונטים. כנראה אין לך את הפונט הזה. ואז מה שאפשר לעשות, עשיתי Properties, ובפרופרטיז אתה יכול לשנות לו את הסגנון. בואו נראה רגע את הסגנון שלו, אולי בסטייל, נשנה עד שנראה שמשהו עובד לי. עכשיו, כלום לא עובד לי. למה כלום לא עובד לי? כי כנראה ואין לי פונטים. עכשיו, בואו נעשה, יש הרבה שיטות, ואני לא רוצה עכשיו יותר מדי להסתבך. יש לך שיטה שבדרך כלל תעבוד תמיד, יש לנו את המולטי-ליין טקסט. ובו בדרך כלל אין בעיות של הסימן שאלה הזה, זה קורה רק עם הסינגל ליין משום מה, זה קטע באוטוקאד, שכמו שאמרתי, יש לך, אני אראה לך את זה שנייה, יש לך את התיקייה שבה אתה מתקין את האוטוקאד, לצורך הדוגמה אצלי, זה פה, אם אצלך התקנת רגיל לפי הברירת מחדל, זה בקונן C בפרוגרם פיילס, ואם אתה לא בטוח, אתה פשוט עושה ככה, נפתוח את הלוקיישן, את המיקום, אולי יהיה רשום לך פתח מיקום, או באיזה שפה שלא תראה, ואז פה אמור להיות תיקייה של פונטים. הנה, שנייה, פונטס. פונטס הזה. יכול להיות שיש לי רשימה של הרבה פונטים, בוא נראה אם יש לי. אני לא יודע אם אני זה, אבל אתה יכול למצוא באינטרנט וזה, זה כדי לפתור את הסינגל ליין. נראה לי שיש לי משהו נשלח לי, יכול להיות שהראית לי איזה משהו, אז עקרונית אתה אמור למלא את התיקייה הזאת בכל הפונטים שיש לך, רואה זה הסיומת שלהם, אם אתה רואה כל מיני קבצים כאלה זה הסיומת, כן. תמלא אותם בתיקייה הזאת, תסגור את האוטוקאד ותפתח מחדש, ואז זה אמור לתקן לך את הבעיה הזאת. עוד תיקון שהוא כאילו יותר פרימיטיבי, אבל הוא עובד בלי לשבור את הראש, ואני פשוט עושה סוג כזה של טקסט, ואתה רואה אין לי בעיות. עכשיו נגיד הוא גדול מדי, אז נקטין אותו, לא יודע, נראה לי הוא אמור להיות בערך 10 הגודל. עושה לו פקודת סקייל 0.1, הנה הגודל. עכשיו מבחינת מידות, לקחתי מידה שהיא כמעט מתאימה לי, הקטע בה שהיא מובנית ל-1:25. אז בואו נערוך אותה שנייה. זה אומר שאני אצטרך להגדיל לה את הכל פי 4, כי יחס בין 1:25 ל-1:100 זה 4. אז בואו ניתן לו modify, בעצם זה יהיה לנו 10. שנייה, לאט. הם פשוט פחות או יותר מקפיא, תראה שאני משנה את הדברים הכי רלוונטיים. זה רלוונטי, הטקסט אני עושה אותו פי 4, זהו. עקרונית זה הכי חשוב, עכשיו אתה תראה שיש לנו את המידה הזאת, אחרי זה אני אשלח לך את הקובץ, אז אתה לא תצטרך לעשות את זה מחדש, שיהיה לך את זה. כן. בסדר? עכשיו אחרי שעשיתי מידה אחת, אבל אני צריך לעשות את זה, ומחר יש לי מבחן, ולא במחשב שלי. אז הם אמורים לתת לך את הפונטים, אתה לא אמור לנחש את זה. כן. בסדר, סבבה. עכשיו שים לב מה עשיתי, תראה, פה יש לך פקודה נקראת continue, הלכתי פה לאנוטייט, continue. ואז מה זה אומר לי? זה נותן לי להמשיך עם המידות שעשיתי. ואז ככה זה שיטה ככה לעשות מידות מהר. עכשיו שזה ביטל עשיתי פשוט escape, קצת מסדר את זה, סבבה, אותו דבר נגיד נעשה צד שני. עכשיו רואה זה לאיפה אני הולך, לפי זה הוא ייתן לי את המידה, אז נעשה לפה, נמשיך עם ה-continue.
רואה כל קליק עושה לי זה, לפי, הבנת מה עשיתי, נכון? סבבה. מה עוד? אתה בטוח שרצו את זה ב-1 ל-100, זה נראה כמו תוכנית של 1 ל-50, סתם ככה מהניסיון שלי פחות או יותר. תבדוק מה דרשו ממך על התוכנית הזאת, לדעתי אתה צריך 1 ל-50. אם אתה צריך, אז אתה עושה חצי מהגודל של כל הטקסטים וכל מה שעשיתי פה. נתנו לי לעשות את זה 1 ל-50, כן. אז סבבה, בוא נתקן שנייה את המידה הזאת, לא בעיה. נגיד יש טריק כזה, אני מבודד רק את הטקסט, רק את המידות. זה אחת היתרונות הגדולים שעובדים עם שכבות. שנייה, אני אעשה בפקודה הזאת, יכול להגדיר לו, אני רוצה שהוא יכבה את כל השאר. זה אומר בעצם, משאיר לי רק את המידות. עוד פעם מה עשיתי? בחרתי את זה, settings, הגדרות למטה, off זה יכבה את כל השאר, ובחרתי את המידות, אז הוא השאיר לי רק את המידות. עכשיו זה עקרונית אמור להיות טקסט. לא יודע איך קראת לטקסט, אבל בוא נעשה נגיד שכבה של טקסט. אז הגדרתי לנו שכבה חדשה של טקסט, וזאת תהיה השכבה. אז עקרונית אנחנו לא אמורים לראות את זה כרגע. סבבה, בואו נסדר שנייה את המידות. אז יהיה לנו, בואו נכין לנו אחד של 1 ל-50. אז 1 ל-50, עשיתי עכשיו לפי 1 ל-100, אז יהיה חצי בגודל. עכשיו את אלה אני אגדיר כ1 ל-50. יש לי טריק, אני נגיד בוחר אחד מהם, אפשר את האמת גם על הכל וזהו. 1 ל-50. עכשיו אני מחזיר את הכל פה, ומחזיר את הכל. הנה מטבח, הנה נגיד יש לנו שירותים מקלחת, אני יודע מה יש פה, שירותים. אני אתקן את זה, לא בעיה. שירותים. בסדר, וכל מה שצריך, ואפשר להמשיך עם הסוג מידות הזה. עכשיו, אני אישית אוהב להגדיר פה את המידות, אתה יכול להגדיר לו תמיד איזה שכבה הוא יעשה, ואז הנה יש לי שכבה קבועה למידות, יש לי את הסוג של המידות. אבל שאלה קטנה. כן. את המילים, מה שאתה שמת עכשיו, כן. מתי שאנחנו מדפסים, זה יודפס באותו... כן, אתה שואל כאילו למה אין סימני שאלה? כאילו, זה הכוונה? למה אין סימני שאלה? כי עשיתי טקסט של המולטי ליין. עוד אופציה זה למצוא את הפונטים, תוריד לך כזה, תראה. פונטים באוטוקאד, לאוטוקאד בעברית, לא משנה, נראה לי זה ימצא. ואתה יכול למצוא ולהוריד, הנה נגיד פה, יש הרבה אנשים נחמדים באינטרנט, מוריד את הפונטים ושם אותם בתיקייה. הנה אני שולח לך עכשיו את הקישור. תנסה אפילו תוך כדי השיעור, תראה מה זה עושה לך. עכשיו, אם נגיד לא יעבוד לך עדיין, אז מה אתה עושה? אתה בעצם סוגר את האוטוקאד, פותח מחדש, ואז אתה נגיד לצורך הדוגמה, רוצה אני אראה לך בדיוק מה עושים? יותר טוב, כן. יאללה, סבבה. אז נוריד את הפונטים. הנה דאונלוד. עם הזמן, מי שמשתמש הרבה זמן באוטוקאד, עם הזמן אתה צובר עוד ועוד פונטים. תמיד אתה יכול לקחת לתיקייה, לשים לה עוד, אל תתבייש. רק רגע. בואו ניקח את הפונטים, עשיתי לזה לגזור, ונשים לנו את זה בתיקייה שלא רביט, נלך לאוטוקאד, פונטים, הנה פונטס, ואני פשוט שם את זה פה, מחלץ לפה את כל הפונטים,
אם הוא ישאל אותי, אני אומר לו כן להכל. עכשיו הוא חילץ לי את הפונטים. עכשיו, כדי שזה יעבוד כמו שצריך, כמו שאמרתי, בוא שנייה נסגור את האוטוקאד, אני אומר לו לשמור את הכל, זה לא מעניין אותי, זה גם לא רלוונטי, זה הקובץ החשוב, שנייה נסגור ונפתח ותראה איזה יופי. אז תנסה תוך כדי, תראה שזה עובד לך, עקרונית לא אמורה להיות בעיה. אז נפתח את הקובץ ששלחת לי. כמובן אני אחזיר לך אותו פה עם כל העריכות, כל מה שנעשה בשיעור, אני אחזיר לך את זה ככה מעודכן. טוב, אז אמרנו, עכשיו נגיד נעשה טקסט ליין, נגיד אני רוצה, לדעתי 5 זה הגודל הדרוש, רוטייט 0, ונגיד מטבח, לא יודע, מטבח. יופי, לא עובד לי, אז מה אני עושה? אני בוחר את הטקסט, ואני משנה לו את הפונט. משום מה, זה נראה שהוא כאילו לא טען לי את הפונטים. בואו נבדוק את זה שנייה, אני עושה לו properties. פחות רלוונטי, עקרונית ההיברו הזה אמור לעבוד. בגלל זה מוזר באמת שלא עובד. ובואו נראה בקונטנט. שנייה. אני רוצה לשלוח לך משהו. אוקיי. יש גם מדריכים לזה. בכל מקרה, אבל מה שאני עשיתי, נכון לעכשיו, זה עשיתי עם המולטי ליין הזה. מולטי ליין לא עושה את הבעיות של הסימן שאלה. כן. אני יכולה לשאול שאלה על זה קצת? בטח. כן, אז ככה, גם במבחן של מחר, מבקשים ממנו לעשות PDF, כאילו להעביר את זה ל-PDF. אתה יכול להגיד לי, כאילו, איך עושים את זה בדיוק? סבבה, בטח. אז מה שעושים, באיזה גודל ביקשו מכם? בדרך כלל, ל-PDF פשוט? סבבה. כן. עכשיו אנחנו רוצים ב-1:50? אז הגדרתי פה 1:50. עקרונית הכי נכון לעשות זה לפתוח כזה, שכל הדפים האלה מעבר יש את המודל שיהיה פה את כל, לא יודע מה, גם אם אתם עושים פרויקט מטורף ויש לכם הרבה דברים, אז הכל יהיה פה, ואז פה בעצם זה הגדרה להדפסה. אז אני עושה פה, שנייה אני אראה, אז זה חושב לי עכשיו, רק רגע, זה לא רלוונטי, ופה אני עושה Page Setup Manager, ויש לי בעצם לכל לשונית כזאת, אני יכול להגדיר אותה. נגיד ה-Layout הזה, זה יהיה ההדפסה שלנו. אז אפשר לעשות את ה-Microsoft Print to PDF הזה, זה כאילו איזה מדפסת. אז זה אחת המדפסות שמדפיסה ל-PDF, הבעיה הייתה שזה הגודל הכי גדול, אולי זה טוב לכם, A3, כן. שזה פעמיים... תגיד לנו. יאללה, מעולה. עכשיו אם אני רוצה 1:50, לדעתי, למיטב זיכרוני עושים ככה, ונבדוק אם זה מסתדר לנו. יצא לנו מאוד קטן, אז רק רגע. הקטע שההגדרת ברירת מחדל לדעתי במילימטרים למיטב זיכרוני, אז מה שנראה בעצם, נצטרך לעשות פה 0.5. יפה, זה הגודל הדרוש. עכשיו את החלונית, פשוט נתאים למה שאנחנו צריכים, ואפשר, אם נגיד זה לא ברור לנו מה שאנחנו רואים פה, אז אפשר לעשות הגדרות כאלה, אני עושה פה, לא, שנייה, יש פה options, יש הגדרות של איך זה נראה, אז אני הולך לדיספליי, ואני רוצה שזה ייראה כמו המודל, שזה ייראה דומה. אז בעצם
זה אמור להיות רגע בדרפטינג, לא. לא, זה לא פה. שנייה, אני אראה לכם את זה. בסדר. No. מקסימום אחרי זה מקסימום אני לא רוצה פשוט להתעכב על זה, אני אשלח לכם אחרי זה, יש דרך מאוד פשוטה להפוך את הלשונית הזאת, לצורך הדוגמה שזה יהיה בשחור, אם זה יותר נוח לנו לעבוד עם זה. או עוד אופציה, נגיד במידות אני לא רואה אותם פה בצורה ברורה, אז אני אסדר אותם, יש לי פה משהו שנקרא VP color, ב-VP זה כאילו פה, אז אני מגדיר את זה שחור. עכשיו משום מה למה זה לא מוגדר לי כזה, בואו נראה שנייה, זה מוגדר לי כצהוב, אז אני אשנה, גם בפנים שימו לב מה הקטע, כשאני בלשונית הזאת, יש לי כל חלונית וחלונית, הוא נותן לו התייחסות, מה הכוונה? יש לי, יכול להיות שיהיו לי הרבה כאלה, שאני גורר כל מיני קטעים מהמודל. נגיד אם תרצו חתך, אם תרצו זה, לסדר לכם גיליון. עכשיו, בתוך זה יש לו הגדרת VP מודל מסוימת. עכשיו, כשאני נכנס בתוך זה, אז אני יכול גם. רואים פתאום זה צהוב, אז הנה אני משנה את זה לשחור. כן. רואים? ואז יהיה לי ברור. יש גם איזו שיטה לשנות את ההדפסה, כאילו שנראה את הרקע בשחור. אני זכרתי שזה פה, משום מה אני לא רואה את זה, זה אמור להיות בדיספליי. הנה רגע, פה colors, ואז אני מגדיר לו בבקגראונד, בקגראונד זה הרקע, נגדיר לו שחור. זהו, כן, ואז יהיה לנו יותר נוח מבחינת אם אנחנו רוצים לעבוד בצבעים שאנחנו רגילים, אז הנה. אוקיי. סבבה? עכשיו, אם אני רוצה להדפיס, אז בואו נעשה את זה. שימו לב, אני עשיתי טעות והיא טעות נפוצה, אז אני אתקן ואני אסביר מה קרה. כשאני בתוך זה, אני יכול לשחק פה עם הקנה מידה. זה לא טוב. כאילו, אם אני רוצה קנה מידה מסוים, זה יכול להיות לא טוב. עכשיו, שימו לב לקו המקווקו, זה למה טוב להדפיס. פה, נגיד אני יכול לקרוא לזה, נקרא לזה A3 פלוט, פלוט זה הדפסה. זה מראה לי בעצם את החלונית של ההדפסה. עכשיו, מה שרציתי להראות, אני בטעות שיחקתי עם הקנה מידה, זה נהיה 1 ל-10. בואו נעשה 1 ל-5. 1 ל-5 לא נכנס לי ב-A3, אז אם אמרו לכם A3, לדעתי התכוונו ל-1 ל-100. שאם אתם מסתכלים פה, שנייה בואו נראה רגע 1 ל-50, 1 ל-50 זה קטן מדי, אין מצב. לדעתי התכוונו 1 ל-100. תבדקו את העניין הזה, אתם יכולים לשחק עם זה. עקרונית, אתם יכולים גם, אם לא ברור לכם מה הולך פה, אתם יכולים להיכנס פה, לעשות כזה משלכם, ואז נגיד, הנה, נגיד אני רוצה לערוך את ה-1 ל-5 הזה, מה זה אומר לי? הוא אומר לי שכל קו, זה מבחינתי שווה ערך ל-5 קווים, זה כאילו 1 ל-5. אבל באוטוקאד יש משחק כזה של מילימטרים, סנטימטרים וכל זה, זה כאילו 1 ל-50 על אותו עיקרון. אז אצלנו, כי נכון היחס בין סנטימטר למילימטר, סנטימטר זה פי 10. אז מה שאני מראה בעצם, הנה, אפשר להדפיס את זה, תראו, אני הולך פשוט להדפסה, ולא כזה קריטי, אני פשוט עושה להדפיס דף יחיד. עכשיו כדי לוודא, אני תמיד ממליץ לעשות פריוויו, לראות, הנה זה הגודל, זה המדפסת, עושה פריוויו, לראות שהדפיס לי טוב, יצא לי כאילו, אני לא רוצה שזה ידפיס לי ככה, נכון? כן. הצבעים האלה זה רק בשבילי לעבודה, אז מה אני עושה? יש פה הגדרה מונוקרום. מונוקרום, שזה בעצם מונוקרום זה שחור לבן, בתכלס. הנה, זהו, סידר לנו.
עכשיו נגיד אם אני כן רוצה לראות את החלונית הזאת, או לא רוצה, נגיד אני יכול להעלים את זה, עד שלא יראו את זה, או יש הגדרה פה, שזה לא ידפיס את זה גם, זה גם אופציה, הנה נגיד שלא ידפיס, ושאני עושה פריוויו, אז רואים משום מה זה לא מדפיס לי מידות, נכון? פשוט הבנתם את העיקרון, אני יכול לשנות את המידה ולשחק עם זה, אני אחזיר נגיד אחורה, שלא יעשה לנו בעיות, נראה שזה מדפיס, זהו, אם תרצו גם, אני שולח לכם, בואו נעשה זריז את כל המידות ואני אשלח לכם PDF. צריך, יש לנו עוד קצת זמן, אפשר כאילו אולי לתקתק את זה, זה נראה משהו קטן, תגידו לי בדיוק מה צריך. בואו נעשה את זה, זה כיף. מה עוד צריך? יש משהו במידות אצלי, כאילו באוטוקאד, כשאני עושה מידות חוץ או לא משנה פנים, המספר יוצא כאילו מצד ימין הפוך. רוצה להראות לי? כאילו אני הבנתי, אבל בערך כזה, לא בדיוק. תראי לי אולי. אוקיי, שנייה לראות אם יש לי את ה... נראה לי זה מה שאני הראיתי, כאילו יוצא לך... אבל עוד פעם, כן, הבנתי מה את אומרת, זה ההגדרה של המידות. תקחי את הקובץ הזה מנביל, תשתמשי באותה מידות ואת מסודרת. מבינה מה אני אומר? אוקיי. כי בעצם חשוב שתשתמשי, עוד פעם, זה בהגדרה של המידות. אם אני נגיד, לצורך הדוגמה, לוקח את המידה הזאת, אצלך כנראה זה מוגדר אחרת. לדעתי זה נמצא בטקסט. הנה, יש aligned with dimension line. זה אומר בעצם שהטקסט יהיה בכיוון המידה. אצלך כנראה זה ככה. ככה אני חושב. ואז רואה, יהיה לך מידות כאלה, או להפך, יהיה לך מידות כאלה הפוכות. כן, אתה יכול לקבל את ה-share screen? כן, שתפי רגע. עוד מעט השיחה תסתיים, כי זה הזום מוגבל בזמן, ותיכנסו לאותו קישור, נמשיך שם. בסדר, הנה, זה מה שאני מתכוונת. מה הבעיה עם זה? את רוצה שהכל יהיה לא, ככה? כאילו, מצד שמאל, כאילו, והפוך. כן, בדיוק, ככה. אבל בטוח, כאילו, זה מה שביקשו מכם? כי אני מכיר שככה זה אמור להיראות. זה טוב, כאילו, כי ראיתי תוכניות שהן לא ככה. לא יודע, אם ביקשו מכם אחרת, אז שנייה אני אשתף, אני אראה. אם יש לך שיטה, כן, זה... אז זה בדיוק מה שהראיתי, את יכולה לקחת את הסגנון מידה שאת משתמשת בו, ובהגדרות, אז יש לך פה 3 סוגים. או נגיד אני הסוג שלי זה לפי זה כיוון הקו, זה יהיה לי כיוון הטקסט. זה האמת הכי סטנדרטי, זה מה שבדרך כלל מופיע בתוכניות, גם אדריכליות, גם קונסטרוקטיביות, זה מה אני מכיר. ההוריזונטל ייראה לך ככה נגיד. רואה, כולם כאילו עם הפנים כלפינו, רגיל, בלי סיבוב. אפשר? כן. תעשי הוריזונטל. עוד אופציה יש לנו. זה השלישי. אני אישית לא יודע, משתמש תמיד ב-aligned הזה. הנה, ויש גם זה כמו aligned נראה, נראים אותו דבר. בסדר, אז זה עניין של הגדרה, מגדירים שם וזה סוגר את העניין. אוקיי, בסדר. יש עוד משהו, עוד איזה שאלה, עוד איזה משהו שאתם רוצים שנעשה פה? שנייה לראות אם עדיין יש לי שאלות. נביל, יש לך משהו? אני לא יודע, שנייה. כן, את החלונות ואת הדלתות. כן. אם אני רוצה לשים קו מקווקו מאחד מהם. סבבה, אז בוא נראה קודם כל. אני לא עשיתי עכשיו. אז ממה שנראה, יש לך hidden, אתה לוקח hidden line, עקרונית הכי נכון מבחינת שיטת עבודה, אני ממליץ לך להגדיר את זה כבר בשכבה ולא פה, כי אתה הולך לשכבה, מגדיר לך איזושהי שכבה. מה אתה אומר? סליחה? יש לי שכבת window. איפה זה? window? כן. לא, אתה לא רוצה שהכל יהיה מקווקו, רק באמצע, לא? כן. סבבה. אז תעשה פשוט נגיד שכבה של hidden, שזה בעצם קווים
מקווקווים, נגדיר לו פה בליין, נגדיר לו פה, לא את זה, שנייה, אני רוצה סוג קו, זה פה, אז אני מגדיר לו hidden, ובואו נראה רגע עכשיו איך יצא לנו. סתם מגדיר לו צבע לא רלוונטי יותר מדי. סבבה. עכשיו, אם אתה רוצה שזה יהיה גדול יותר, קטן יותר, בסופו של דבר, אתה תראה שפה זה בהתאם לקנה מידה שלך, זה היופי. בסדר? אז נגיד אני יכול, פה עשיתי, דרך אגב משהו שלא הראיתי, מאוד, מאוד קריטי, ברגע שאני יודע לצורך הדוגמה, 1:100 סגור לי, מספיק לי, עושה נעילה, וגם אם אני אגלול קדימה או אחורה, זה לא ישחק לי עם החלון. אם זה לא נעול, תראו מה קורה, זה כאילו משנה לי את הקנה מידה. אם זה נעול, אני עושה ככה פעם אחת, מבין שזה הקנה מידה שלי, ונועל, זהו, זה יעבוד לי. עכשיו זה אל תתרגש מזה שזה נראה מקווקו, זה סתם באג, זה סתם קטע, רואה פתאום, הנה. אני מכיר פשוט את השיטה, אם אתה נועל ומבטל נעילה, פתאום אתה רואה את זה בסדר. בכל מקרה, בהדפסה זה יצא לפי הסגנון קו. אז פה נגיד נגדיר את זה באותו קנה מידה, ואז אנחנו נראה את זה. עקרונית גם אפשר לעבוד פה, אבל בדרך כלל פחות נוח, יותר הכי נוח לעבוד פה במודל. בסדר, אז אתה מגדיר לו, הנה יש לך כבר מוגדר לך